אנחנו שמחים לארח שוב את הרב. הפעם זה יואל וחבקוק. ההרצאה הבאה תתקיים ב-18/6. שוב אנחנו מודים למשפחות יעקובסון ופאר. מין את הרב ומילה. ערב טוב. צריך לבדוק מה נשאר לנו מעצמי השר חוץ ממלאכי. יונה אנחנו החלטנו שכולם יודעים יותר מדי, אז זה כבר ירד במיקוד. מה חוץ ממלאכי? נכון? זה יהיה השיעור האחרון, מלאכי. אז השיעור הזה של יואל וחבקוק ולעילוי נשמת יעקב ובילעמיץ, עליהם השלום, ומאיר בן יעקב יוסף זיסבן, השם יקום דמו. יואל וחבקוק. יואל עוד נמצא אצלנו בהפטרה של שבת תשובה. חבקוק, חוץ מזה שזה חב"ד וברסלב וקרא והחבקוק, חוץ מזה אנחנו לא מכירים את חבקוק בכלל, זו האמת. בשום מקום, בשום עדה, בשום שבת, בשום חג, לא קוראים כלום מהנביא חבקוק. דבר נורא מוזר. השאלה הגדולה על יואל וחבקוק, מעבר להיותם מאוד, אם מותר להגיד, אזוטרי, כאילו בתוך התרי עשר, התרי עשר עצמו הוא ספר נעלם, ובתוך התרי עשר יש איזה דירוג פנימי. זה ברור שעמוס תופס מקום, והושע תופס מקום, חגי, זכריה, יונה, יש איזה דירוג. השאלה הגדולה, אם נתחיל מיואל, אני אחרי זה אסביר למה חיברתי אותם, אתם בעצם רואים כבר לפי הכותרת, אני קורא להם נביאי התפילה. השאלה הגדולה שמעסיקה את כל הפרשנים זה בכלל מי הם? איפה הם פועלים? אין לנו אף ספר בתנ"ך שהוא כל כך מביך, למשל, כמו יואל. אם אתם תסתכלו ברש"י על הפסוק הראשון של דבר השם אשר היה אל יואל בן פתואל, אז רש"י אומר שהוא ממלכי יהודה הראשונים יהורם. כלומר, הוא בכלל זורק אותו למאה התשיעית לפני הספירה. כאילו, פחות או יותר, אולי פחות מ100 שנה אחרי שלמה, שם רש"י שם אותו. אם אתם שואלים, אתם רואים פה, שמתי שורה מסדר עולם רבא בראשית הדף. אז בסדר עולם רבא, שזה מספרות הגאונים, הוא כותב יואל, נחום וחבקוק, נתנבאו בימי מנשה. עכשיו זה, אם אתם זוכרים, כשלמדנו צפניה, אז אמרתי לכם שבימי מנשה אין נביאים. 55 שנים שאין נביאים, כי הטרור הרוחני של מנשה השתיק את הנבואה מישראל. סדר עולם רבא אומר, הם, יואל, נחום וחבקוק, הם שייכים לימין. למה אתה אומר את זה? איזה אינדיקציה יש לך? תכף ננסה לראות. פרשנים אחרים אומרים שיואל בכלל שייך לתקופה הפרסית. זאת אומרת, ימי חגי וזכריה ומלאכי ויואל. אתם מבינים שבערך 500 שנה פרוסים לנו באופציות של איפה למקם את הנביא הזה יואל? באמת קשה מאוד לשים את האצבע לאיזושהי קריאה שיש לה את הקריאה ההיסטורית בתוך הנביא. אני בכל זאת אנסה בהמשך לומר איזושהי אמירה, אבל אני מתחייב שזאת לא יותר מספקולציה, וגם ספקולציה לא חזקה, אבל משהו. אז מה יש ביואל? קודם כל 60 שניות מלמעלה אני אומר, באמת בקריאת על. אם אתם מחזיקים את התנ"ך שבידינו, אז יש לו 4 פרקים ליואל, הוא ממוקם
בחלק הראשון של תרי עשר. זאת אומרת, אתם פותחים את תרי עשר, יש הושע, יואל, ואחריו עמוס. ולכן יש כאלה שרוצים להקדים אותו, אבל אין שום קשר היסטורי בין סידור תרי עשר והנביאים, ולכן לא צריך להיאחז במיקום הזה. אז הוא ממוקם כנביא השני של תרי עשר, ויש לו 4 פרקים שמחולקים לשניים באופן די ברור. החלק הראשון מתאר מכת ארבה שפושטת על הארץ, אוכלת בצורה דרמטית את כל החקלאות, משמידה בעצם את הכלכלה. תחשבו על חברה חקלאית, מכת ארבה נוחתת על הארץ, משמידה את הכלכלה, וכולם שבורים וצוצים, והנביא מציע להם להתעורר לתפילה ולתשובה ולתיקון. ולכן אולי, אני אומר אולי, אתם זוכרים מהמשנה במסכת תענית, שמוציאים את התיבה לרחובה של עיר, והזקן שבהם אומר להם דברי כיבושין. מה הם דברי הכיבושין שהזקן אומר להם? פסוקים מספר יואל. זאת אומרת, המשנה מצטטת את יואל בתור הנביא שמעורר את העם לתפילה. זה כן. המשנה מצטטת את יואל, נביא התפילה. אז החלק הראשון זה שבר כלכלי שגורם לקריסה טוטלית של הארץ, כמו חברה חקלאית, הכל ביד השם, וממילא כשיש שבר חקלאי, כלכלי, אז פונים להשם. אנחנו היום כל כך רחוקים, כשיש שנת בצורת, אז הטלוויזיה מראה לנו תפילות בירדן. תמיד מראים לנו את החקלאים הירדנים מתפללים כשיש בצורת. אנחנו, רבנות קובעת בסוף החורף, אם היא נזכרת, אז היא אומרת שזה יום תפילה, ומי זוכר, מי שומע. זה לא על הרדאר שלנו בכלל. אז יואל שם, יואל בחוויה החקלאית, שבורה לגמרי, מתפללים. ככה מתנהלים שני הפרקים הראשונים של יואל. אחר כך יש לו פתאום איזה פרקון קטן, פרק ג', שהוא נכנס לספרות הפנטסטית. זאת אומרת, פתאום יהיה לנו איזה וואו, כולם יהיו נביאים, כולם יהיו, תכף אני אגע בזה בפנים, ואחרי זה הוא מתאר שבות ישראל, ויהיה טוב, יהיה פה אחלה. זאת אומרת, 4 הפרקים של יואל מחולקים יפה יפה, 2 שבר ותפילה, 2 ציפייה לתיקון וגאולה. בסדר? זה החלוקה שלו. בסדר, אתם יודעים, זה מתאים. אם אמרתי שזה פרוס על 500 שנה, איפה שלא תשימו את האצבע, זה בסדר. זאת אומרת, אפשר להמשיך עוד 2000 שנה גם אחר כך. זה תמיד יהיה נכון שיבוא שבר ותפילה, ואחרי זה יבוא פנטזיה ותשובה, ויהיה גאולה, והכל יהיה בסדר. אז זה יואל. ובכל זאת, כדאי להיכנס לטיפה, לורידים שלו, כדי להבין מה קורה פה. בסדר? דבר ראשון, שימו לב לדבר פלא. אנחנו כבר מכירים הרבה נביאים, גם פה מהשנה הזאת, אבל גם בכלל, כל אחד מכיר קצת ישעיהו, קצת ירמיהו, יחזקאל, מכירים נביאים, ודאי אליהו. הנביא בדרך כלל, אם אתם תעשו בוחן פתע לאנשים ברחוב, תגידו נביא, הנביא הוא שעון מעורר חברתי. התפקיד של הנביא זה להשמיע את כל השם לתיקון עולם. הנביא, התפקיד שלו יהיה להיות איזושהי נביאה פנימית שצועקת, זה לא בסדר מה שקורה. איש מוסר, איש תוכחה, איש מצפון, זה הנביא. אתם קוראים את יואל, ואתם אומרים, זה נשמע כמו חזן בבית כנסת. אין לו מילה אחת של ביקורת כלפי העם. כלום. 4 פרקים, אתם לא תמצאו אות אחת שהוא אומר, אולי אנחנו צריכים לראות את המלכות המושחתת ואת החברה הנוגסת. תחשבו על כל הנביאים שאתם מכירים, איך הם מצביעים על הקלקולים שהם הסיבה לכל המכות שנוחתות עליהם. זאת אומרת, אם יש בצורת, אם יש... אז הנביא צריך להגיד, אתם יודעים למה יש בצורת? תראו איך נראה שוק ההון, תראו איך נראה שוק קפה, תראו איך זה נראה, מה אתם בוחרים? כלומר, המציאות הרגילה של הנביא זה שהעם בוכה והוא צוחק, מה אתם בוכים? תתחילו לעשות תיקון. ויואל עושה פה עבודה שונה. עכשיו, הוא כן מעורר את הלבבות, תכף נראה.
אבל הוא עושה את זה אחרת. הוא נביא של תפילה, וזה לא פשוט. משה רבנו, בסדר, לצורך העניין, אבי הנביאים, פרשת בעלותך. יש לו כמה תפילות בפרשת בעלותך. משה רבנו הוא אבי המחאה ואבי התפילה. אפילו כשהוא אומר אל נא רפא נעלה, זאת הדוגמה לתפילה הקצרה לרפואתה של מרים. אבל גם שאש השם פורצת כשהם מתאוננים בראשית הדרך בפרשת בעלותך, אז ויתפלל משה ותשקע האש. אז לא כתוב לנו כמה הוא התפלל, איך הוא התפלל, אבל הוא התפלל. ויתפלל משה ותשקע האש. שמואל, כמה תפילות נושא שמואל? יש לו לילה של תפילה, לא כתוב לנו מהי. הנביא יודע להתפלל. אבל בעיניים שלנו, בדמיון שלנו, הנביא בדרך כלל נתפס כאיזו פיגורה חברתית מחאתית. וכאן החיבור שאני מבקש לעשות, ואולי גם סדר עולם רב שמחבר את יואל וחבקוק, זה נביאים שעניינם תפילה. כל מה שיש להם להגיד לנו זה, אני מתפלל בעד העם. כל מה, לא אכפת לי עכשיו, אל תספר לי על ביקורת המדינה, ואל תספר לי, לא מעניין אותי כלום. מעניין אותי שיש שבר, מעניין אותי שהעם הזה רצוץ, מעניין אותי שהעם הזה יוכל לקום חזרה על הרגליים. זה תפקידי יואל בן פתואל הנביא. זה עניינו. ולכן המיוחד שבו, ולכן המקום שלו, ולכן באמת מייחדים אותו, אחד מ-24, כן, ספרי יואל. אז בואו נראה טיפה, בסדר טיפה. הפסוקים הראשונים, אתם רואים 10 הפסוקים הראשונים, תראו אל מי הוא פונה. תשימו לב מהר תוך כדי קריאה שלי, אל מי נוכח, ובעיקר תשימו לב מי נפקד. הרבה יותר מעניין תמיד לראות את הנפקד דרך הנוכח. דבר אדוני אשר היה אל יואל בן פתואל, שמעו זאת הזקנים, האזינו כל יושבי הארץ, הייתה זאת בימיכם ובימי אבותיכם? עליה לבניכם ספר, ובניכם לבניהם ובניהם לדור אחר. יתר הגזם אכל הרבה, יתר הרבה אכל הילק, יתר הילק אכל החסים. הקיצו שיכורים ובכו ואלינו שותי יין, על עסיס כי נחרט מפיכם, כי גוי עלה על ארצי עצום, אל מספר שיניו שיני אריה, ומטלעות לביא לו. שם גפני לשמה תאנתי לקוצפה, חשף חושפה והשליך לבינו שריגיה, אלי כבתולה חדרועצה כלבעל נעוריה. הוכרת מנחה ונסח מבית אדוני, אבלו הכהנים משרתי אדוני. שודד שדד אבלה אדמה כי שודד דגן, הוביש תירוש ומלל יצהר. שודד שדה, כן. הובישו עיקרים, העלילו קורמים, על חיטה, על שעורה, עבד קציר שדה. הגפן הובישה, התאנה הובללה, רימון, גם תמר ותפוח, כל עצי השדה יבשו, כי הוביש ששון מבני אדם. אתם יודעים, גם כשבוכים צריך לבכות יפה, הוא בוכה נורא יפה. עכשיו, מי נמצא ומי לא נמצא? נמצאים הכהנים, נמצאים הזקנים, נמצאים החקלאים, נמצאים השיכורים, נמצאים המון. מי לא נמצא? המלך, שלטון, אין שלטון. אין שלטון. אין נביא שמדבר מתוך מציאות שהוא לא פונה קודם כל, בית המלך האזינו. תמיד צריך לפנות אל האינסטנציה שמנהלת את החיים. עכשיו יש כהנים, יש זקנים, יש שיכורים, הכל, אין מלכות. זאת אינדיקציה ראשונה כשאתה שואל על איפה, איזה תקופה יכולה להיות הנבואה הזאת. אני עוד לא אומר, אני רק מעורר. עכשיו ברור שיש מקדש, נכון? ברור שיש מקדש, הוא מדבר על הכהנים. הוא אומר אל הכהנים, הוא מדבר אליהם. הוא אומר, תשמעו, המקדש הזה לא יכול לפעול. הוכרת מנחה ונסח מבית השם. זאת אומרת, יש בית השם, אבל אין מי שיכול להביא מנחה ונסח. אבלו הכהנים משרתי השם. זאת אומרת, המפעל של הקורבנות, הפולחן, לא יכול לפעול בלי מנחה ונסח. זאת התמונה. חקלאות קורסת, פולחן מצטמק, וכולם בוכים. עד כאן חלק א'. עכשיו הוא פונה לתפילה. שמתי את זה בבולט, כי זה, בעיניי זה העיקר. חיגרו וספדו הכהנים, העלילו משרתי מזבח, בואו, לינו בסכים משרתי אלוהי, כי נמנע מבית אלוהיכם מנחה ונסח. אתם
שהכהנים הם מחוללי הבכי. אם אתם זוכרים שוב את המשנה במסכת תענית, אז ההשבתה של המשק, שיוצאים לרחובה של עיר וסוגרים את החנויות, העיר מושבתת, ואז הכהנים סוגרים את דלתות המקדש, קדשו צום, קראו הצרה, אספו זקנים, כל יושבי הארץ אל בית אדוני אלוהיכם, וזעקו אל אדוני. בסדר? זו התמונה שאיתה נכנסים אל החוויה הזאת של ספר יואל. אני מדלג, אני הופך לעמוד השני. תיקעו שופר בציון, הריעו בהר קודשי, ירגזו כל יושבי הארץ, כי בא יום אדוני כי קרוב. אני לא אעשה לכם בוחן סוף שנה, אבל אם אתם זוכרים, במפגש הראשון שלנו, זה היה ספר עמוס. ושם דיברנו על יום השם הגדול. אחר כך אנחנו עוד נפגוש אותו במלאכי. אבל ניסיתי לטעון טענה, לא שלי כמובן, טענה שאני לומד מהרבה מקורות אחרים, שיום השם זה יום של קטסטרופה. זאת אומרת, כשעמוס אומר להם, טמבלים, מה אתם מחכים ליום השם? יום השם הוא לא אור, אלא חושך. יום השם הוא יום שהקדוש ברוך הוא עושה דין בכל החטאים. עמוס הוא הנביא החברתי המוכיח ביותר. עכשיו, מה קורה אצל יואל? יואל יודע שיש יום השם, אבל הוא אומר, ירגזו יושבי הארץ כי בא יום השם כי קרוב, יום תקווה. אצל יואל יום השם הופך להיות ליום של תקווה. וגם עתה נאום השם, שובו עדיין בכל לבבכם, בצום, בבכי, במספד, קראו לבבכם ועל בגדיכם, שובו אל השם, כי חנון ורחומו, ערך אפיים, רב חסד וניחם על הרעה. אז אתם מכירים את כל המילים, כל אחת ממקום אחר. אבל העיקר צריך לומר, כשאתם לומדים ישעיהו בפרק נ"ח, כשישעיהו צוחק עלינו, זה צומק רעב, הלחוף כאגמון ראשו ושק ואפר יציע, הלא זה צום אבחרהו, פתח חרצובות רשע, התר אגודות מותה, שלח רצוצים חופשים, הפטרת יום הכיפורים. מה מציע לנו יואל? שק ואפר. מה שפרודיה אצל ישעיהו זה מפרט אצל יואל. אבל הוא לא אומר רק, הוא אומר, קראו לבבכם על בגדיכם, שובו אל השם. זאת אומרת, הוא יודע שיש פוזה של תפילה חסרת לב, אבל הוא לא לועג. זה לא ישעיהו שאומר, לא ככה צמים. הוא אומר, בואו נצום. יואל מפרגן נורא. יואל נמצא באיזושהי מציאות שאין שום תקווה מסביבו. והוא מנסה לרומם את העם, מנסה לעורר אותם. מי יודע, הוא אומר בפסוק י"ד, מי יודע, ישוב וניחם והשאיר אחריו ברכה, מנחה ונסך להשם. אתם רואים איך זה חוזר פעם שלישית? מי יודע, השאיר אחריו ברכה, מנחה ונסך. ושוב, תקעו שופר בציון, קדשו צום, קראו הצרה, אספו עם, קדשו קהל, קבצו זקנים, אספו עוללים ויונקי שדיים, יצא חתן בחדרו וחלה מחופתה, כן, זה לקוח משם, מלחמת מצווה שלנו. בין האולם והמזבח יבכו הכהנים משרתי השם, ויאמרו חוסה השם על עמך, אל תיתן החלטך לחרפה, למשול במגויים, למה יאמרו בעמים איה אלוהים? הנה התחנון שלו. נכון שזה הקטע בתפילה שהכי אוהבים לבטא. מחכים מתי יתבטא. אבל הוא מייסד את התחנון. תחשבו כמה דברים יואל מייסד בעולם התפילה, בעולם התענית, בעולם התחנון. זה עולמו של יואל. ועכשיו הוא מגיע לאיזושהי ישועה. אתם רואים, אני מדלג, בסדר, אבל טיפה. ויקנא השם לארצו, פסוק י"ח. ויקנא השם לארצו ויחמול על עמו. ויען השם ויאמר לעמו, הנני שולח לכם את הדגן והתירוש והיצהר.
צבאתם, לא אתן אתכם עוד חרפה, ואת הצפוני ארחיק מעליכם. וכאן, הרבה פרשנים אומרים, אופ, יש פה איזושהי נקודת אחיזה היסטורית. מי זה הצפוני שארחיק מעליכם? זאת אומרת, יש אויב שבא מצפון, אז ארחיק אותו מעליכם. אז על מי זה יכול להיות? בדרך כלל זה יכול להיות או בבל, או אשור, נכון? אלה שתי הממלכות הצפוניות, או ארם, בימים הקדמונים יותר. אבל אם תחשבו, אני נמצא בתקופה של מקדש, ללא מלכות, ואיום מצפון את הצפוני הרחיק והדחתיו אל ארץ צייה ושממה, את פניו אל הים הקדמוני, סופו אל הים האחרון, ועלה בואשו, טל תחת צחנתו, כי הגדיל לעשות. יאמר לנו אברבנאל, זה הערבה. הערבה שבא מן הצפון, זה בכלל לא אויב פיזי של צבא, אלא זה אותה מכת טבע שבאה מצפון. כך הוא טוען. אוקיי, אולי. והוא ממשיך הלאה. בסדר? בני ציון, גילו ושמחו בהשם אלוהיכם, נתן לכם את המורה לצדקה, ויורה לכם גשם מורה ומלקוש בראשון, מלאו גרנות בר, עכשיו אתם כבר נמצאים בגבעתרון, מלאו הגרנות בר, והשיקו היקבים תירוש ויצהר, ושילמתי לכם את השנים אשר אכל להרבה, ילד. אתם רואים שהכל סביב מכות כלכליות. ואכלתם אכול ושבוע, והיללתם את שם השם, וידעתם, קיצור, יהיה טוב. זה פרק ב' בעקבות התפילה. פרק ג' אנחנו כבר עולים מדרגה רוחנית. אחרי כן, אשפוך את רוחי על כל בשר. אני מזכיר לכם שאת פרשת השבוע, את בעלותך, מאין לי בשר לתת לכל העם הזה, וכשמתנבאים במחנה אלדד ומידד, אז אומר משה, מי ייתן כל העם שהם נביאים? זאת אומרת, המתח בין הבשר והרוח הוא בדיוק הסיפור שעכשיו מנצל אותו יואל, ואומר, אשפוך רוחי על כל בשר. הלוואי, כולם, יהיה להם רוח מעל הבשר. ניבאו בניכם ובנותיכם, זקניכם. זה הכל דיאלוג עם פרשת בעלותך. חלומות יחלמו בחוריכם, חזיונות יראו. וגם על העבדים ועל השפחות בהם אם הם אשפוך את רוחי. רוח השם נשפכת על הארץ. זה מין חזון ממש עתידי, פנטסטי, שאנחנו עוברים לאיזה ימים רוחניים. והסיום, ויהודה לעולם תשב, אפשר לעשות את זה בכאן, ויהודה לעולם תשב, ירושלים לדור ודור, וניקתי דמם לא ניקתי, והשם שוכן בציון. ככה זה נגמר. עכשיו, קשה נורא, נכון לדעת על מה מדובר. אני אגיד רק הערה אחת, שהיא נשמטה לי מהדף, אבל היא נמצאת באמת בספר יואל. לפני ה"וניקתי דמם לא ניקתי", שזה הפסוק האחרון בספר יואל, יש עוד פסוק אחד שמדבר על הקדוש ברוך הוא שיעשה איזושהי מכה על הגויים שהשמידו את ישראל. מצרים לשממה תהיה, ואדום למדבר שממה תהיה, מחמס בני יהודה אשר שפכו דם נקי בארצם. וזאת האינדיקציה בשבילי הטובה ביותר, שאנחנו נמצאים איפה? אנחנו נמצאים אחרי חורבן בית ראשון. כי מי שהחריב את בית ראשון היו הבבלים בסיוע ישיר של משתפי הפעולה מאדום. אתם זוכרים שלמדנו את ספר עובדיה. אז האדומים התנחלו על דרום הר חברון, הפכו את זה לאדומיה, ואנחנו יושבים מול האדומים שמשתלטים על הארץ. ומי זה אנחנו? אני מציע, זה לא שוב, ההצעות נכתבו כולם, אתה רק צריך לבחור. אני מציע לקבל את ההצעה שהספר הזה נכתב בראשית ימי הבית השני. עכשיו תזכרו, כשאנחנו נמצאים, דיברנו על ספר חגי וזכריה, נכון? עשו לי עם הראש? כן? אוקיי. אז חגי וזכריה הם ראשית העלייה הראשונה. אנחנו נגיע בעזרת השם למלאכי, שזאת העלייה השנייה. חז"ל יגידו מלאכי עזרא. זאת העלייה השנייה. בין העלייה הראשונה לעלייה השנייה יש 70 שנה.
העלייה הראשונה זה שנות 520 לערך, זאת אומרת העלייה מתחילה 539, אבל חגי מתחיל להתנבא ב-520 לפני הספירה, שם נבואת חגי, מיד באותה תקופה זכריה, עד שנת 515, 450 זה עזרא. עכשיו יש לנו 70 שנה בין העלייה הראשונה לעלייה השנייה. באותם 70 שנה אנחנו נאחזים בקושי בארץ. אני מזכיר לכם את נבואת נחמיה, לא נבואת, את פרקי נחמיה, ויבוא הפליט, ירושלים חרבה, העיר שממה. יש מקדש, אבל אין מלכות, אין מדינה, אין צבא, אין ביטחון, אין כלכלה. עכשיו תיכנסו לחוויה הזאת בספר יואל, ותנסו לקרוא את כל הספר, זה לא עכשיו, אני לא אקדיש את כל השיעור, יואל אני רוצה חבקוק, אבל תנסו להיכנס לחוויה הזאת של נביא שנמצא בתוך חברה מצומקת, קטנה, החברה הבבלית היא די משגשגת, אבל החברה הישראלית היהודית היא חברה קטנה. תשימו לב למשל כשאתם קוראים בבית עוד פעם את ספר יואל, תראו שאצלו ציון, ירושלים וישראל חד הוא. אין שום הפרדה בין יהודה וישראל, הכל זה אותו דבר. כי בימי בית שני, כשמתחילים את החברה של בית שני, אין לנו יהודה וישראל. ציון, ירושלים, ישראל חד הוא. זה יואל. יש לו זיכרונות מרים מהאויב שם, מהאדומים, מהמצרים, הוא זוכר אותם היטב. לגבי הצפוני אני לא יודע להגיד, אבל הצפוני היום הוא החבר שלו, נכון? הוא הפטרון שלו. פרס, זה הפטרון שלו. אבל יש לו קריסת מערכות, והמזבח מצ'וקמק לגמרי, והמקדש עלוב, והכהנים מסכנים. ואז הוא מתפלל, אבי התפילה. זה כל כך יפה לעקוב אחרי כל הפסוקים של יואל, ולהוציא מתוכם כמה וכמה תפילות שקועות בתוך סידור התפילה שלנו, כולן תפילות של תחנונים, של תקווה, של בקשה, שום ביקורת על מה שאנחנו עושים. יש מצבים כנראה שהנביא אומר, מה אתה עכשיו מכניס להם? מה אתה דוחף להם עכשיו את ביקורת המדינה? מה זה יעזור? אתה צריך להכניס רוח לתוך בשר. זה לא יעזור לך שאתה תתחיל לנסות לעשות להם את כל הביקורות הפנימיות האלה של ירמיהו וישעיהו. תעשה משהו אחר. תעורר אותם לתקווה טובה. תכניס רוח בבשר. ואני מציע לכם כתרגיל, ובזה אני אעצור את יואל. כתרגיל, לכו לפרשת השבוע, לפרשת בעלותך, ותסתכלו על העם שמתחיל את המסע בפרק י"א, אחרי ויהי בנשוא אהרון, שמתחילים את המסע הזה, ופתאום מתחילים מתאוננים ומתאבים ובשר, וכל כך נמוכים. אז משה מסוכסך בין הבשר והרוח. וכל החלק השני של הפרשה, עד סופה, זה המתח הזה, איך מכניסים רוח בבשר. ואז תוסיפו ככה למנה האחרונה את ביאליק של אכן חציר העם. וזה סוף יואל. עד כאן 60 שניות בספר יואל. עכשיו חבקוק. חבקוק טיפה יותר יש לנו יותר אינדיקציה מבחינת איפה למקם אותו ומה המציאות שלו, אבל ממש כמו בספר יואל, ובגלל זה נכון לי לחבר אותם ללימוד אחד, נביא של תפילה. מספיק שתציצו לפרק ג', אתם רואים בעמוד הזה שלפניכם, לפרק ג', אז יש לכם תפילה לחבקוק הנביא. מה יותר מזה? תסתכלו על התפילה לחבקוק הנביא על שגיונות. מי שמסתכל על הכותרת הזאת יודע שהוא נמצא איפה? בספר תהילים. ככה כתוב על שגיונות. מזמור לדוד, נכון? או לדוד על שגיונות. זה חלק מהסיפור של דוד. עכשיו,
הסיום של הפרק, אתם רואים בתחתית העמוד, השם, אדוני חילי, וישם רגלי כאיילות ועל במותי ידריכני למנצח בנגינותיי. ככה נגמר חבקוק. זה שירת תהילים, זה שירת קודש, זה מזמור. חבקוק הוא משורר של תפילה. אני התלבטתי טיפונת, אבל נגמלתי, זה היה לי יצר רע, להעמיד לכם את כל הספר כמו ספר שירה. זאת אומרת, פשוט להוריד מהמחשב את ספר חבקוק ולחתוך את השורות במקצבים פנימיים של שירה הכי מודרנית שיש. תעשו למי שאוהב שירה, תעשו את זה בבית ואתם תראו משורר ענק. חבקוק שווה שירה. עכשיו, מכיוון שהוא משורר, אז אנחנו לא מבינים אף מילה. זאת אומרת, צריך לקרוא לאט, והוא משחק עם מילים, זה מאוד קשה. אבל בתוך הלא מבינים, יש כמה אחיזות שאפשר לאחוז בהן, ודרכם להבין איפה אנחנו, באיזה מציאות אנחנו נמצאים. אני רוצה לטעון איזושהי טענה, אני מוכרח להודות על האמת, אני לא מצאתי חברים לטענה הזאת, אז זה יישאר כמובן בגדר של ספקולציה גמורה, ובסדר. זהו. אז אני מתחיל. המסע אשר חזה חבקוק הנביא. עד אנה אדוני שיבתי ולא תשמע. אזעק אליך חמס ולא תושיע. למה תראה לי עוול ועמל תביט ושוד וחמס לנגדי ויריב ומדון נישא? על כן תפוג תורה ולא יצא לנצח משפט, כי רשע מכתין את הצדיק. על כן יצא משפט מעוקל. עכשיו תסכימו איתי שזה משפט עדיין בגדר המובן, אבל תמיד נכון. זה סוג הפלקטים שאתם יכולים לשים בכל מקום ובכל שעה. כלומר, למה תמיד, למה הרשע מכתיר את הצדיק, ולמה אתה לא מראה לי את פניך, ולמה אני רואה רק רע מסביבי? בסדר. ראו בגויים והביטו, והתמו תמהו, כי פועל פועל בימיכם, לא תאמינו כי יסופר. כי הנני מקים את הכסדים, הגוי המר והנמהר, ההולך למרחבי ארץ, לרשת משכנות, לא, לא. היום ונורא ממנו משפטו ושאתו יצא. וקלו מנמרים סוסה, וחתו מזאבי ערב, ופשו פרשיו ופרשיו מרחוק יבואו, יעופו כנשר חש לאכול, כולו לחמס יבוא, מגמת פניהם קדימה, ויאסוף כחול שבי. והוא במלכים יתקלס, ורוזנים ישחק לו, ולכל מבצר ישחק, ויצבור עפר וילכדה. אז חלף רוח, ויעבור והשם, זו כוחו לאלוהו. האמת פחד, על מה הוא מדבר? כתוב במפורש. כסדים עומדים לעלות על הארץ. כסדים שווה בבלים. בשפה הספרותית הגבוהה, במקום להגיד בבל, אתה אומר כסדים. הכסדים שווים לבבלים. עכשיו אני יודע שאני נמצא בנקודת זמן ברורה באופן היסטורי, נקודת זמן שהכסדים עומדים לעלות על הארץ. מתי זה קורה? זה קורה לנו בנקודת זמן היסטורית מאוד ברורה. הימים הם, מבחינת תרי עשר, אולי דיברנו טיפונת על סוף יאשיהו, תחילת יהויקים. הימים הם ימי ירמיהו הנביא, הימים הם ימי ראשית נבוכדנצר מלך בבל, השנה היא שנת 605 לפני הספירה, זו השנה של ראשית נבוכדנצר, ויש לנו כמה וכמה פרקים מבהילים בספר ירמיהו שמתארים את העלייה הדרמטית של בבל על ארץ ישראל. תזכרו, על ארץ ישראל אין לנו כבר הרבה 100 שנה, אין לנו כבר ממלכת ישראל, יש לנו רק ממלכת יהודה. אנחנו נמצאים כאולי 30 שנה
לפני חורבן בית המקדש, פחות מ-30 שנה, 20 ומשהו שנים לפני חורבן בית המקדש הראשון, ואז בבל מתחילה לעלות, נבוכדנצר. מי שרוצה בככה, בדוגמיות, שהוא לוקח לירמיהו, אז יש לכם שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה פשוט לקפוץ מפרק לפרק בתוך ירמיהו, כי כידוע לכם ירמיהו לא מסודר, אז תסתכלו בפרק ד' למשל, כשהוא מתאר את עליית בבל, אז הוא אומר ככה, אני קורא טיפונת, בפרק ד' בירמיהו, הוא אומר ככה, תיקעו שופר בארץ, שאו נס ציונה. אתם יודעים שזאת אחת הבדיחות של השירה הציונית, של שאו ציונה, נס ודגל, מי ברכב, מי ברגל. זה שיר עלייה לארץ. אבל אצל ירמיהו, שאו ציונה, אז הוא אומר, שאו נס ציונה, זה תפעילו את מערכת ההזעקה, ותיכנסו לערי המבצר, כנסו לחדרים מוגנים, מכיוון שנבוכדנצר מגיע לארץ. אנחנו הפכנו את זה. יש עומק, אני באמת חושב שהמשוררים בראשית הציונות, הם ידעו תנ"ך היטב, והם פשוט הפכו את הכללה לברכה. כי ראה אנוכי מביא מצפון, שבר גדול. עכשיו תראו את התיאור בפרק ד', אני מקריא לכם מירמיהו. עלה אריה מסובכו, משחית גויים, נסע, יצא ממקומו, לשום ארצך לשמה, ערייך תצאנה מעין יושב. על זאת חיגרו שקים, ספדו אלילו, כי לא שב חרון אף אדוני ממנו. עכשיו, ירמיהו מתאר בדיוק את מה שחבקוק אומר, אבל מה ההבדל ביניהם? מה ההבדל ביניהם? כשירמיהו מתאר את זה, הוא מתאר עובדה. ירמיהו אומר, נבוכדנצר בא לארץ, נקודה, תיכנסו למקלטים. מה אומר חבקוק? ריבונו של עולם, אתה לא יכול לעצור את זה? אתה חייב להביא עלינו את הרעה הזאת? אולי יחוס עם עני ואביון? חבקוק מתפלל. ירמיהו לא מתפלל. ירמיהו מוכיח את העם? אז זה בפרק ד'. אחר כך אני אומר, תדפדפו בירמיהו אם אתם רוצים, פרק כ"ה, הוא ממש עושה משתה אמיתי, אני אומר לא בצחוק, הוא עושה משתה, לוקח כוס יין, ועושה לחיים, ירמיהו. לחיים, הוא מגיש את הכוס לכל העמים, לצור ולצידון ולפלישתים ולמצרים ולעמון ומואב, וכמובן לירושלים. אבל זה לא באמת לחיים, כי זה כוס חימה, כוס של כללה. מי זה כוס הכללה? לכבוד עלייתו של נבוכדנצר. הוא ילך להשמיד את כולם. אף אחד, נפלו ולא תקומו מפני החרב. עכשיו, חושבים שירמיהו שמח? חלילה לנו. ירמיהו זה נביא תוכחה, אבל הוא קורא מציאות דטרמיניסטית. ירמיהו אומר, הקדוש ברוך הוא חתם את דינו, וחיתום הדין אומר 70 שנה לגלות בבל. אין עכשיו, מפרק י"ד בירמיהו, אל תתפלל בעד העם הזה, אל תישא בעדם. ההפך הגמור מחבקוק. ואני אומר לכם, חבקוק זה אותה תקופה, בדיוק. ויש פרק אחד שמתאר ממש איך שירמיהו אומר להם, שלחתי ביד נביאכם ולא שמעתם. ואני רואה את חבקוק מול העיניים. חבקוק הוא נביא כל כך, איזה משורר אזוטרי. אבל כל הנבואה שלו היא רב לוי, ממש, רב לוי יצחק, שעומד בברדיצ'ב וצועק על הקדוש ברוך הוא, מה אתה עושה לעם שלך? התודעה של חבקוק, מה מעניין אותי אם הם חטאו? זה לא העניין שלי. העניין שלי שאתה אבא שלהם ואתה הבטחת לשמור עליהם. למה רשע מנהל את העולם שלך? חבקוק הוא החסיד המתפלל. הוא צועק על השם, אני לא מבין מה אתה עושה. ואז מגיע פרק ב' בחבקוק, והוא אומר את המשפטים
באמת מרגשים. הוא אומר, על משמרתי אעמודה, אתייצבה על מצור, אתם רואים את שפת הגוף שלו? על משמרתי אעמודה, אני לא זז, אני כמו חייל, עומד על המשמר, אתייצבה על מצור, ואצפה לראות מה ידבר בי ומה אשיב על תוכחתי. עכשיו, זה מדהים, תוכחתי. על מי אתה אומר תוכחה? על ריבונו של עולם. אני אומר לכם, לקרוא ולבכות. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש? שהוא כל כך עומד על משמרתו, והמשמרת שלו זה בשביל להיות הסניגור שלי. על משמרתי אעמודה. ומה השם אומר לו? נורא מעצבן, סליחה. אני מתרגש כשאני לומד אותו. ויענה לי השם, והוא לא מופיע באף הפטרה. תגידו לי, זה פייר? לא מבינים אותו, באמת לא מבינים. ויענה לי השם, ויאמר, כתוב חזון, ובאר על הלוחות, למען ירוץ קורא בו. זאת אומרת, אני מבקש ממך, אומר ריבונו של עולם, תכתוב את מה שאני אומר לך, את החזון, תכתוב שיהיה ברור למען ירוץ הקורא בו. שיהיה ברור מה אני אומר. אוקיי, מה אתה אומר? כי עוד חזון למועד. תכתוב חזון. זאת אומרת, יש תשובה. הקדוש ברוך הוא עונה לי. מה הוא עונה לי? עוד חזון למועד. ויפח לקץ ולא יחזף. אם יתמהמה, חכה לו. כי בוא יבוא, לא יהיה אחר. זה הרמב"ם, נכון? אני מאמין. אף על פי שיתמהמה, אם כל זה יחכה לו בכל יום שיבוא, כאן נולד העיקר הי"ג של הרמב"ם. הוא אומר, אני מטורף מכאב, אני שומע את אלמות סוסיו של נבוכדנצר, אני רואה את החורבן מתחת לעיניים שלי, ואני צועק אליך, ואתה אומר לי עוד חזון למועד, ואם יתמהמה אף על פי כן, לא יבוא, לא יאחר, הוא יבוא בזמן, בעיטה. עכשיו לך תנשום עמוק, ותגיד, אני מסוגל לעמוד על אדמת בירקנאו, ולהגיד, אני מאמין אף על פי שיתמהמה. איך חיים ככה? אז מה אומר חבקוק? הוא אומר דבר נפלא. הנה, ופלה לא ישרה נפשו בו. וצדיק באמונתו יחיה. עכשיו, את החצי השני אנחנו מבינים פחות או יותר. נכון? צדיק באמונתו יחיה. אבל את הראשון זה שיר. הנה ופלה לא ישרה נפשו בו. אז בואו טיפונת נקדיש לזה דקה. ופלה, בסדר, מילה אחלה. ופלה זה מהשורש של מעפילים, אופל. העפלה. העפיל הוא העפיל. בסדר? עכשיו, מי עם המעפילים שלנו? שבוע הבא, לא בעלותך, בשלח. בסדר? שבוע הבא נפגוש את המעפילים. והמעפילים האלה זה אלה שנמצאים ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר, במדבר הזה ימותו, וכאן יפלו פגריכם. זאת אומרת, מתי מדבר. הרגע של אחרי תשעה באב, שבוכים כל העדה אחרי המרגלים, אז נגזרת גזירת מוות על הדור. ואז מה יהיה? אף על פי שיתמהמה, נכון? אף על פי שיתמהמה, יום אחד תבואו לארץ. ויקומו האנשים בבוקר, ואומרים, לא מוכנים. הננו ועלינו ההרה. ומשה צועק עליהם, אבל השם לא איתכם. ויעפילו ויעלו להר. ואהרון ברית השם ומשה לא משהו מן המחנה. אז יורדים העמלקים מן ההר, ויקום ויקטום עד חורמה. זה פרשת המעפילים. אומר חבקוק,
ופלא, לא ישרה נפשו בו. אל תנסו להיות מעפילים. הוא אומר, אני יודע, זה מייאש. חבקוק הוא הנאמן שלנו. הוא עומד בתוך המצוק, כך הוא אומר, את יצבה על מצור. הוא צועק על השם, מה יענה על תוכחתי? והקדוש ברוך הוא אומר לאט. הקדוש ברוך הוא אומר עוד חזון למועד. אף על פי שיתמהמה, בוא יבוא, לא יאחר. ואז הוא שומע קולות של אופלה. הנה אופלה. יש לי מחשבה מי זה האופלה הזה. תכף אני אגיד, אבל עוד שנייה. הנה אופלה, הוא רואה איזה כוח שרוצה לייצר משהו, אופלה. והוא אומר, לא ישרה נפשו בו. מעפילים לא יצלחו. כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה העפלה עכשיו. איך אנחנו לומדים דבר כזה בתור ציונים? המציאו לנו המצאה גדולה. המציאו לנו את רב צדוק הכהן מלובלין, שאומר, יש דור אחר שהמעפילים יצליחו. סידרו לנו איזה וורט חסידי כדי שנחיה עם זה בשלום. אתם יודעים שביאליק בנה את כל השירה הגדולה של מתי מדבר על זה. הוא אומר, גם אם אסף האל את ידיו, איך להגיד את זה ליד ארון קודש, גם אם אסף האל את ידיו וארון ממקומו לא ימוש, נעל נאפו בלעדיו, הננו ועלינו ההר. זה שירתו של ביאליק. אנחנו לא מחכים לרבנים, לא מחכים לאותות ומופתים, אנחנו המעפילים. ואז יבוא לוין קיפניס ויחבר את השיר בעקבות ביאליק. אל ראש ההר, הדרך מי יחסום לפדוי ישב. איפה אנחנו? ואחרי זה אנחנו הולכים ושרים, ילדי בני עקיבא, שרים, נכון, העפילו, העפילו, אל ראש ההר העפילו, אחד משירי הכפירה הגדולים ביותר שנכתבו אי פעם בתולדות הציונות. שרת מעפילים. העפילו, העפילו, אל ראש ההר העפילו, הדרך מי יחסום לפדוי ישב? מה, הזקנים יחסמו אותנו? אומר חבקוק, הנה אופלה, לא ישרה. לא ישרה. צדיק באמונתו יחיה. אם יהיה לך עיניים של אמונה, אתה תחיה. אם אתה תעפיל, לא ישרה נפשו. זה הרגע אולי הקשה ביותר בספר חבקוק. עכשיו, אני רוצה לטעון טענה. אתם רואים שדילגתי פה. בתוך חבקוק, יש לי, אתם יודעים, אמרתי ספקולציה, זה חוש ריח, זה דמיונות, אני לא יודע מה זה. אבל אני מנסה להחזיק על מי הוא מדבר. אז אני כבר יודע שהוא מדבר על נבוכדנצר שעולה. אבל אז יש קטע בתוך הספר, אני מקריא לכם. למה לא הבאתי את זה לפניכם? זה בפרק ב'. למה לא הבאתי את זה לפניכם? בטעות. בטעות. כי כולם יודעים חבקוק בעל פה. נכון. שכח. אוקיי, אני לא. אוקיי. אז הוא אומר כך, אני מקריא לכם, לא הרבה, אני מקריא מפרק ב' פסוק ט'. זה אחרי שהוא אומר, הנה אופלה לא ישרה, אני מדלג טיפה ואני בפסוק ט', פרק ב' פסוק ט'. תבדקו אותי אחרי זה למי שאין תנ"ך מול העיניים. הוי בוצע בצע רע לביתו. שימו לב טוב, הוי בוצע בצע רע לביתו. לסום במרום קינו, להינצל מכף רע. יעצת בושת לביתך, קצות עמים רבים וחוטא נפשך, כי אבן מקיר תזעק. אנחנו מכירים, נכון? יש לנו זיכרון מקוטע של קו לקו, צו לצו, אנחנו יודעים המון מילים שלקוחות מפה. כי אבן מקיר תזעק, וחפיס מעץ יעננה. הוי בונה עיר בדמים, וכונן קריה בעוולה. הלא הנה מאת אדוני צבאות, ויגעו עמים בדי אש ולאומים בדי ריק יעפו, כי תמלא הארץ לדעת את כבוד אדוני כמים יכסו על ים. הוא ממשיך הלאה על המישהו הזה,
האוי האומר לעץ הקיצה אורי לאבן דומם, הוא יורה, הוא תפוס זהב הכסף וכל רוח אין בקרבו. על מי הוא מדבר? הדמות היחידה שאני יכול לראות מול העיניים זה הדמות של המלך שמותר להגיד המתועב שבמלכי יהודה בתקופה שנבוכדנצר עולה על ירושלים. לא על ירושלים, סליחה, שהוא עולה על האזור. למלך הזה קוראים יהויקים. והמלך הזה, אני לא יודע למה הוא זכה, אבל יש רשימה שחורה